בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים בעזרת השם בחלק ד' בתלמוד עשר ספירות, שהוא מספר 47. אנחנו לומדים באות ט'. למדנו שיש הבדל בין נפרדות לנפרטות, בין מורכבות לנפרדות. הנפרדות ברגע שיש את המלכות והמלכות פועלת, אז יוצרת חיסרון, והחיסרון, או נאמר אחרת, כשיש חיסרון, לאו דווקא מלכות, כשיש חיסרון אז החיסרון יוצר את הנפרדות, או את הנפרטות. אם אני רואה את הפרטים, כל אחד אני יכול לראות אותו מצד עצמו, אז אני אומר שישנה נפרטות. אני רואה את הפרטים גם אם הם שייכים לאותו כלל. אבל אם אני לא יכול לראות את הפרטים, אז זה יכול להיות מורכב, כמו באינסוף, שמלכות היא מורכבת. אין דבר שהוא בלתי מורכב במציאות. רק הבורא עצמו הוא בלתי מורכב. אבל כל הבריאה כולה, למשל כשנבריאה הבריאה יש מאין, אז הבריאה עצמה, שנקראת מלכות אין סוף, היא מורכבת. ממה היא מורכבת? מקטע חוכמה בינה תפארת ומלכות. הבריאה לא יצאה קודם כתר, אחר כך חוכמה, יצאה מלכות. זה מה שנברא. היה אור, נבראה המלכות. איך היא נבראה? מורכבת. רק לאחר הצמצום היה אפשר לראות את הפרטים שבה. זאת אומרת, לא הייתה הפרטה, לא ראינו את הפרטים לפני, או איך שהוא קורא לזה באות נ"ג, בכותרת בחלק ב' בהסתכלות פנימית, לא היה סדר של סיבה ומסובב. כל זה, זה לא בגלל שאנחנו לומדים עכשיו על האינסוף, אלא הפוך, אלא אחרת, בגלל שלומדים על הזעיר אנפין. ובזעיר אנפין אנחנו מדברים על כך שמכיוון שיש לו חוסר שלמות, אז החוסר שלמות בזעיר אנפין היא יצרה שכל אחד מהפרטים שלו יש לו גם חוסר שלמות. והחוסר שלמות הוא מהווה נפרטות. לשם מה צריך את היסוד שלנו? ואמרנו שהיסוד הוא בחינת הברית, והברית הוא זה שמכליל את הדברים בדרך. מה שמכליל מבחינה נפשית זה אהבה. אור החוכמה מתלבש בכלי של הרצון לקבל. אבל בכלי של הרצון לקבל, אסור שיתקבל אור. בחינה ד' נפסלה מלהיות כלי קבלה. אז אם אי אפשר לקבל בבחינה ד', אז מה עושים? האם פעם נקבל בבחינה ד'? לא. אי אפשר לקבל. יכולה לקבל בדרך אגב, אם נעשה זיווג דעקה, על בחינה ד' בצורה שלמה, אז היא תוכל לשמש כעיגול שמקבלת בדרך אגב של הקו. אבל האם אפשר לקבל אור ישר בבחינה ד' בגמר תיקון? התשובה היא ודאי שלא. מדוע ודאי שלא? כי צמצום א' לא משתנה. זאת אומרת, אי אפשר לקבל אור על הרצון לקבל ועל מנת לקבל באופן ישיר, כי יש חוק. לאחר שהייתה בחירה ביתר דבקות, היא נפסלה מלהיות כלי קבלה, לא בזמן תיקון, גם בגמר תיקון. אז לא נקבל יותר בבחינה ד'? לא, באופן ישיר לא. כדרך אגב, כמו בעיגולים האחרים, אפשר יהיה לקבל. מה שאמרנו שאנחנו מקבלים בג' בחינות, הכוונה היא שמקבלים בכוח של כלי חדש של אור חוזר, כמו הרצון שהיה באינסוף. אז הכלים האלה, שנקראים כלים דאור חוזר, צריך לבנות אותם. ואנחנו למדנו שהתפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי
ראוי לתפקידו. אבל אותו דבר צריך להיות גם בכלים האלה של אור חוזר. בכלים דאור ישר זה פשוט. היה בה אינסוף, התפשט אור. הסתלק האור מהכלים, והיו שם כלים דיגולים. אז אנחנו מרגישים את הכלים דיגולים כהשתוקקות לקבל את האור. באופן הפשוט, אכלתי דבר טעים, או ראיתי דבר יפה, או מיששתי דבר נעים, הסתלקתי מהחוויה, יש לי חוויה, אני רוצה את הדבר עוד פעם, אם אני רוצה את הנעימות שבו, את התענוג שבו. אבל אנחנו לא רוצים אחרי התענוג. למה? כי הוא צריך לבוא כלוואי. האם לא יהיה פעם שכן נרדוף אחרי התענוג? חז ושלום. התשובה היא לא. האם מותר יהיה פעם להגיד, אני עושה את זה כדי ליהנות? תשובה, אסור. אז למה אתה עושה את זה? כי זה רצון השם. אם זה לא בגלל שאני עושה את הרצון המשותף ביני לבין השם, אז טעיתי. אז לא קיבלתי בג' בחינות, אלא קיבלתי בבחינה ד'. אז כפי שלמדנו שצריך להיות התפשטות אור בהסתלקותו, אז אותו דבר בכלים של אור חוזר. בפעם הראשונה שהתפשט כלי של אור חוזר, מתי זה היה אבי? בעקודים, בחינה ד'. מצוין. בעקודים, שעשו זיווג דרכה על עוביות של בחינה ד', והתפשט האור מהפה עד הטבור. שמה, זה הפעם הראשונה, מהפה עד הטבור, שהיה כלי, אבל הוא התפשט עם האור. הוא לא התפשט לבד. אז זה כמו התפשטות האור, אבל צריך גם הסתלקות האור. אבל זה היה רק כלי אחד. וככה אנחנו יודעים שקרה גם בנקודות, כשהיו כל ההבחנות האלה, אז שמה נבנים הכלים של הקודים. שזה היה בזמן הנקודות. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו נמצאים באות ט' ואנחנו קוראים למעלה. כשיצא יסוד, שמזה יסוד, כשיצא יסוד לזעיר אנפין, התגלתה כללות הנפש בזעיר אנפין. למה? כי כשיצא מלכות, אז זה היה חמש כניסות של נפש. כשיצא זיווג על יסוד, דיינו בנקודה הראשונה, אז יצא כבר נרל חי דרוח. כשיצא ההוד, נתגלה קצה אחד דנפש זיירם, בכל עד שנשלמו עבר קצוות. והנה, עוטט, כל זה הוא מה שנוגע אל בחינת המלכות, אולי מה שנוגע אל אביו קצוות איזיר אנפין, הוא באופן זה. כי בצאת היסוד, מלמטה, אז מתגלה בחינת כללות היקצוות איזיר אנפין. בבחינת נפש לבד. למה? זו פעם ראשונה שיוצא היסוד. אז יוצא בהתחלה נפש. על מה? על היסוד. שוקלה יותר נמוך. אך בבוא ההוד, שהוא המדרגה הבאה יותר גבוהה, אז מתגלה קצה אחד, זה נפש לזעיר אנפין. וכן, עד שנשלמו כל הבא בקצוות. אז פה הוא לא לומד זה כנרל חי דרוח, אלא כשש בחינות זה ליד זה. עוד יהוד, כל קצה וקצה מחגת נעה, חסד גבורה תפארת נצח עוד של הזעיר אנפין. כשיצאו נתנו כללות הערת הנפש ביסוד. אבל בעיר הבחינות עצמן אין אחד מוסיף כלום לחברו. זאת אומרת, אם יוצא החסד, אז יוצא החסד ונותן את הצד שלו ליסוד. מה הוא נותן לגבורה? כלום.
כשגבורה יוצא, הוא נותן משהו לחסד, או לתפארת שבאחר, הוא אומר לא. כשיוצא הגבורה, הוא נותן, יש את הבחינה שלו, ויש את הבחינה שהוא נותן למי? ליסוד. וכן הלאה, כל אחד מהחמש בחינות נותן ליסוד, אבל לא לצד השני. מדמה את זה הרבש לסלט. הוא אומר, אתה רוצה להכין סלט, שהסלט זה היסוד, אתה חותך את העגבניות, העגבניות, אתה מוסיף את צד העגבניות לכל, לכלל. לא לכלל, לכל. לכל שנקרא הסלט. אתה חותך את המלפפונים, אתה מוסיף, אתה חוזר, חותך את הבצל, את הפטרוזיליה, כל אחד מהחלקים שלו, ומוסיף אותם לסלט. כל החלקים האלה, כל אחד מוסיף לסלט, אבל המלפון לא מוסיף כלום לעגבניה. והעגבניה לא מוסיפה כלום לבצל. אלא כל, כולם באים לטובת הדבר השלם, הכלל שנקרא היסוד. אני קורא לו כלל, אבל באמת צריכים לקרוא לו כל, לא כלל. פה אומר כללות. עוד יוד, עוד יש הפרש אחד בין היסוד להקצוות אחרים. והוא, כאשר בא ההוד, למשל, נתן כוח כללותו מחדש ביסוד, מבחינת נפש לבד, וכן כולם, עד שיצא החסד. והוא נתן בצאתו כוח כללותו ביסוד. השאין כן, בשאר ההקצוות. כי בבוא אחד, למשל חסד, לא היה מוסיף שום תוספות בחברו כלל ועיקר. למשל, כשיצא חסד הוא לא מוסיף כלום בגבורה, שזה חברו. כי כולם שווים. רק כאשר נשלמו כל השישה, אז נמצא שנגמור כל הזירנבים בבחינת נפש. זאת אומרת, כשיוצא פעם ראשונה הזירנבים, כשיוצא פעם אחת, פעם ראשונה מלכות, אז יש לנו נפש של מבחינת מלכות. כשיוצא פעם שנייה מלכות, יש לנו רוח זה מלכות. עכשיו, כשאני בא לזירנפין, רק כשיוצא פעם ראשונה לזירנפין, אז יש לי נפש לזירנפין. אבל כדי שיהיה נפש לזירנפין, אז צריך להיות את כל השש בחינות האלה. של יסוד, הוד, נצח, תפארת, גבורה וחסד. כל אלה צריכים לצאת אחד אחרי השני, הם לא צריכים לצאת אחד לשני, כי הוא יוצא בחלקים, הזירנפין. למה הוא יוצא בחלקים? כי הוא נפרט. כי הוא נפרד מכיוון שהוא חסר שלמות, וזה מה שהוא לימד אותנו בשיעור הקודם, שיש פירוד בזירנפין, לא כמו במלכות. במלכות, ספירה אחת. בינה תהיה ספירה אחת, חוכמה ספירה אחת. אבל כשנבוא לדבר מהזירנפין, כשאנחנו באים עכשיו לדבר מהזירנפין, אז אנחנו רואים שהזירנפין כן מתפרט, בשונה מהבחינות האחרות. האם הנקודה הזאת ברורה? זה מה שלמדנו בציור הזה. שאמרנו שהזירנפין עצמו מתחלק. אז כל המלכות כשמקבלת את ההערה הראשונה, מקבלת נפש. דנפש. תפארת צריך לקבל רוח. אז את הבחינה של הנפש של הרוח שלו, הוא מקבל כאשר הוא יוצא בשש בחינות. ביסוד עוד נצח תפארת גבורה וחסד. בכל הבחינות האלו צריך לצאת כדי לקבל את הנפש, כי הוא רוצה לקבל את הרוח. עוד פעם, צריך לצאת בכולם כדי לקבל את הרוח שלו. עוד קוף. עוד קוף או פנימי. מה שכתוב למעלה, יש הפרש אחד בין היסוד להקצוות אחרים. אומר, כי להיות היסוד, הוא רוצה לתת לנו את ההבדל בין יסוד לבין חסד גבורה תפארת נצחות. ורק, כי להיות היסוד רק מבחינת התכללות של היקצוות. על כן הוא מחויב להיות מושפע על ידיהם. כמו הסלט. ולפיכך מביאת כל קצה וקצה, הוא מתמלא, הוא משתלם. למה הוא עצמו לא עושה זיווג דעקה ויתנו לו את שלו? הוא לא יכול, אין לו ישות עצמית, יש לו ישות שהיא הכלל. אתה לא יכול עכשיו תחתוך סלט, תחתוך עגבניות, מלפפונים, מצל, תעשה סלט. מה שאין כן, הקצוות עצמם, שהן בחינות נבדלות זו מזו, כמו הבחינות הכוללות.
שיוצא החסד זה הכתר של זירנפין. שיוצא הגבורה זה החוכמה של הזירנפין וכן הלאה. אבל היסוד, למדנו שהיסוד הוא רק הכולל, לכן הוא צריך לקבל מכל חמש בחינות. מה שאין כן, ה' הקצוות עצמם, שהם ה' בחינות נבדלות זו מזו, כמו ה' בחינות הכוללות כתוכמה בינה תפארת ומלכות. לכן אין אחד מוסיף כלום לחברו, כי כל אחד ואחד מתגדר בפני עצמו, זאת אומרת שיש לו את המלכות הפרטית שלו, שהמלכות היא מייצגת אותו. כי כשמדברים על כתר, אז המלכות מייצגת את כל הכתר. לא יוצא כתר, חוכמה, בינה, תפארת, כל אחד בפני עצמו, בתוך כתר. וגם בחוכמה לא יוצא כל אחד בפני עצמו. למה? כי אין להם חוסר שלמות שכל אחד יתפרט לפני עצמו. זה כלל שבא יחד. כלל אפילו לא הייתי אומר הומוגני, אלא מורכב. לא כמו, למשל, פטל, אלא כמו מים. מה ההבדל? גם מים מורכבים. אבל אני לא רואה את ההבדל בין מימן לחמצן כשאני רואה מים. כשאני רואה פטל, יש הבדל ביניהם. אני יכול לראות את ההבדלים ביניהם, למרות שבעין אני לא רואה, אבל יש הבדל. כל אחד מתגדר בפני עצמו. אולי בעין אני לא רואה, אבל באמצעים אחרים אני יכול לראות, וזה עדיין יכול להישאר כמו המרכיבים שלו. המרכיבים לא משתנים מצד עצמם. כמו בסלט. המלפון והעגבנייה לא משתנים כשאני עושה סלט או חסה. הם לא משתנים. רק הקול שלהם, היחד שלהם, מייצר משהו. במים המרכיבים משתנים. הם כבר לא גזים, זה כבר נוזל למשל. זה משהו אחר. לכן יש הבדל למשל בין חברים. האם חברים, כשרוצים להיות בלב אחד, האם אנחנו מדברים על ישות אחידה מורכבת, או שהם ישות שנקראת קול, שהיא רק יסוד, רק ברית. כשזה רק ברית, אז כל אחד נותן את עצמו לתוך הכלל, אז זה כמו ברית. אבל אם תהיה אהבה, שזה כבר יהיה מצד המלכות ולא מצד היסוד, אז הם יהיו דבר חדש. ואנחנו אומרים שבגמר התיקון יהיה שני הדברים. מצד העירה כל אחד יהיה דבר פרטי. מצד אהבה יהיו דבר אחד. זה דבר קצת יותר מורכב. צריכים לדבר ממנו גם בנפרד, אבל זה לא לפה. בעצם מה אנחנו רוצים להבין כאן? על מה אנחנו מדברים? הוא ממשיך להסביר לנו על יציאת 10 כלים בנקודות דגלגלתא. שגלגלתא הוא שורש לכלים. אז כאשר הוא אומר לנו שיצאו 10 כלים בנקודות דגלגלתא של שורש לכלים, אז הוא רוצה להסביר לנו את הכלים הללו. איך הם יצאו? עכשיו הוא בא להסביר לנו מתוך הכלים את היסוד. עכשיו, כשהוא בא לדבר איתנו על היסוד, בגלל שיש בו שונות מכל שאר הכלים, אז הוא צריך להסביר לנו אותו דרך המורכבות שלו. אז הוא עשה איזושהי הפסקה קטנה מהלימוד שצריך 5 פנימיים ובית מקיפים שהם מסתלקים ואז יש כלי. הוא אמר, אוקיי, נעצור את זה רגע, בוא תראה עכשיו מי זה זירנפין, שאחרי שנבין מי הוא, נצטרך להשתית עליו את אותו חוק של 5 פנימיים ובית מקיפים שמסתלקים והוא נעשה כלי. גם בו זה קורה ככה, רק הוא, בגלל שהוא מורכב, אז בואו נדבר עליו ונבין את המורכבות שלו. נבין שהוא בנוי מ6 בחינות של חגת נהי, וכל אחד מקבל שם בפני עצמו. ואמר לנו פה היום עוד משהו, שהיסוד הוא דבר מיוחד שמקבל מכל הפרטים האחרים, והפרטים האחרים לא מוסיפים אחד לשני. אז אלה הפרטים פחות או יותר שלמדנו על היסוד. אפשר להמשיך ללמוד, לראות איך הוא יוצא בהמשך. עכשיו נעבור לדבר על הבינה. אוקיי. אז שואלים נייס, מה הכוונה שכתוב שאין אחד מוסיף על חברו? ועל היסוד כתוב, בביאת כל קצה וקצה הוא מתמלא ומשתלם. אז נתנו דוגמה שזה כמו הסלט. זאת אומרת, העגבניה לא מוסיף על המלפפון.
אבל כל אחד מהם מוסיף לסלט, שנקרא היסוד. שואל חנן, האם על היסוד עצמו עושים זיווג? אומרים, כן. התשובה היא כן. גם על היסוד עושים זיווג, ומה הוא מקבל? הוא מקבל כללות שעוד לא נפרטת. והכללות הזאת של עוד לא נפרטת, מקבלת את הנפרטות שלה, אחרי שיוצאים גם בבחינות האחרות. פליקס שואל, אז למה לא קוראים לספירה של זירן פין יסוד, שהיא כוללת בתוכה את כל החמש בחינות? תשובה, לזירן פין יש הרבה שמות. מצד זה שזירן פין כולל, שהיסוד, סליחה, כולל את כל החמש בחינות, באמת הרבה פעמים קוראים בזירן פין יסוד. למה? כי כשאומרים שזירן פין עושה זיווג עם המלכות, כשרוצים לדבר על הזיווג שלה, שלו עם המלכות, אז קוראים לו יסוד. אבל יש לו עוד שמות. כשרוצים לדבר מצד הכלל שלו, קוראים לו חסד. כשרוצים לדבר מצד העצם שלו, אבל עצם מצד הכלים, אז איך קוראים לו? נצח. כשרוצים לדבר על העצם שלו מצד התלבשות עוד בכלים, קוראים לו תפארת. גבורה לו קוראים לו. לפעמים קוראים לו גם הוד, כשהוד מתקלל בנצח. אבל באופן רגיל, השמות של זירן פין הם או חסד, או תפארת, או נצח, או יסוד. יש לו ארבע שמות, שכל אחד בו מצביע על משהו אחר. אז הוא כן נקרא יסוד. רק לעניין מיוחד, לעניין הזיווג הוא נקרא יסוד. לעניין הרגש שבו הוא צריך להיקרא תפארת. אוקיי. כן, בבקשה. באות יוד יש מעין תהליך שיוצא הוד. מה? באות יוד יש מעין תהליך שיוצא... איזה יוד? על מה יוד? אות יוד, שלמדנו. אות יוד. אות יוד מאיפה? באות יוד פה. כן, כן, ביוד פה, כן. סליחה, כן. באות יוד מיוד כבב, כן, לא הבנתי מאיפה זה בא פתאום. אוקיי. כן. אז יש מעין תהליך שקודם כל יצא הוד ואז שמגיעים לחסד. כאילו, על מה מדובר? מה זה תהליך הזה? מי מנהל אותו? של יציאת הנקודות דגלגלת. ביציאת הנקודות דגלגלת, אנחנו אומרים שיצאו ארבע נקודות. ולא ברור לנו מי אלה הנקודות האלה. אז הוא בא להסביר לנו על הנקודות. אוקיי. אות יוד א', כשיצא בינה, הייתה לעצמה בנפש. מה זאת אומרת, הייתה לעצמה בנפש? יש לך את הטבלה? מה? ורוח לזירן פין, הכוונה היא רוח דרוח. כשיצא בינה, אז מה קרה כשיצא בינה? זה הבחינה השלישית. אז כשיוצאת בינה, אז מה היא מקבלת? היא מקבלת רק נפש דנשמה. והרוח מקבלת רק רוח דרוח, כי היא יצאה בפעם השנייה כבר הרוח. בפעם השנייה, והנפש כבר יוצאת בפעם השלישית, אז היא מקבלת נפש דנשמה, נשמה דנפש. לכן הוא אומר, ונשמה למלכות.
כשיצא חוכמה, הייתה נפש לעצמה, זה הבחינה הרביעית. כשיוצאת חוכמה, בפעם הרביעית, זה היה הזיווג הרביעי. הזיווג הראשון היה על נפש. אז יצא הנפש דנפש. הזיווג השני היה על רוח, עם כל השש בחינות שלו. אז כשיצא הזיווג השני, אז הנפש קיבלה כבר רוח דנפש. אבל הרוח, בגלל שיצא פעם ראשונה, אז נקרא רק נפש דרוח. ומה יצא בנשמה? כלום, כי עוד לא יצא זיווג על נשמה. כשיצא פעם ראשונה זיווג על נשמה, אז הנשמה קיבלה נפש לנשמה. והרוח, זה כבר זיווג שני שלה. אז היא קיבלה רוח דרוח. ואז המלכות קיבלה נשמה דרוח. כשיצא החיה, זה כבר זיווג הרביעי. כשיצא חיה, אז מה קיבלה חיה? פעם ראשונה שיוצאת חיה, אז מה היא מקבלת? נפש לחיה. אבל כשיצא חיה פעם ראשונה, אז נשמה זה כבר פעם שנייה שלה. אז היא קיבלה כבר רוח, זה נשמה. והרוח זה פעם שלישית שלה, אז היא קיבלה נשמה זה רוח. והנפש, כשיצא חיה, שזה הזיווג הרביעי, זה כבר זה הזיווג הראשון של חיה, הוא הזיווג הרביעי של המלכות. אז מה היא תקבל? חיה דן נפש. אוקיי. כשיצא כתר, היה בנפש עצמו לעצמו. ורוח לאבא וכו'. מסביר. ואחר כך, מה זה אחר כך? אחרי שנגמר הזיווג, על בחינת הרוח, מה שלמדנו, את כל השישה קצוות, אחרי שנגמר, אז יצא הבינה. מה זה יצא הבינה? הוא שבא לכלי דה כתר, שיש לו רק כלי אחד. לכן קיבלה רק נפש דה נשמה, כי בינה עצמה בנויה מכלים. אז מה הכלי הראשון שלה של בינה? כתר דה בינה. אז כשבא לכתר דה בינה, אז מצד האור היא קיבלה רק נפש. למה? כי מצד האורות, האורות הקטנים נכנסים תחילה. אז לכן מבחינת נפש לבדה לעצמה. ובחינת רוח לזירנפין. איזה רוח לזירנפין? רוח זה רוח. ובחינת נשמה למלכות, נשמה זה נפש. ואחר כך יצאה חוכמה. עוד שלב. אחרי שנגמרה הבינה, לצאת, יצאה החוכמה. כשיצאה החוכמה, אז הרי תמיד, זה מתחיל מהזיווג הראשון. אז כשיצאה החוכמה פעם ראשונה, אז הבחינה הקודמת להבינה, יש לה כבר שתי אורות. כי הרי החוכמה צריכה לעבור דרך הבינה. אז לבינה יש כבר שתי אורות. אז יהיה כבר רוח דמינה. לכן הוא אומר, כשיצא החוכמה, אז יצא פעם ראשונה, זה יצא מבחינת נפש לעצמה. מבחינת רוח לבינה, כי זה פעם שנייה לבינה. מבחינת נשמה לזירנפין, כי זה פעם שלישית לזירנפין. ומבחינת חיה למלכות, כי זה פעם רביעית שלה. אחר כך יצא הכתר מבחינת נפש לעצמו. דהיינו, מבחינה החמישית. ומבחינת רוח לאבא, כי מצד אבא, שזה חוכמה, זה פעם שנייה כבר. מבחינת נשמה לאמא, הכוונה לבינה. אז בינה תקבל כבר נשמה דה נשמה. מבחינת חיה לזירנפין, מבחינת יחידה למלכות. זאת אומרת, במצב הזה, מלכות מקבלת מדרגת יחידה. דיינו, יש נרן חי דה נפש. עוד רש, אור פנימי. אומר, כי כשבא לכתר, כתוב למעלה ואחר כך יצא הבינה. כי כשבא לכתר, מה זה כתר? לכתר של עצמה. אז היא עצמה אלא כלי אחד שאינו יכול לקבל, אלא אור הנפש. כי מצד הכלים, הכלי העליון נגדל תחילה. מצד האורות, האור התחתון נכנס תחילה. אז היא לא יכולה לקבל, אלא נפש. ואז יורד רוח
לכלי דחוכמה. ושורשו נשאר בקטם. אז הוא נעשה רוח לזירנפין. ואם הוא יורד גם רוח דנפש, לכלי דחוכמה. שורש דנפש שנשאר בקטר, הנה מטעם, אין עדר מוכנין, נעשה לנשמה דנפש. הרי שיש אותה נרן דנפש, ונפש רוח לרוח, ונפש לנשמה, וכולם נמצאים בקטר. אני יודע שזה מורכב. תכף נראה, אולי נצייר לכם את זה. וכן כשיצאה החוכמה, הובא לכלי דקטם. אין לה שם, אלא נפש דחיה. ואז יורדת נפש דנשמה לכלי דחוכמה. למה? כדי לפנות מקום, במקום היותר גבוה. אז הנפש יורדת דנשמה לכלי דחוכמה. אם הנשמה דה נפש, ואם הרוח דה רוח. ושורש דה נפש שנשאר בכתר, נעשתה לחיה דה נפש. ואז בכתר יש עכשיו, בכלי דה כתר, יש עכשיו חיה מצד הנפש. ושורש דה רוח שנשאר בכתר, נעשתה לנשמה דה רוח. ושורש הנשמה שנשאר בכתר, נעשתה לרוח דה נשמה. נמצאתה במדרגה נפש דחיה, ונפש רוח דנשמה, ונפש רוח נשמה דרוח, ונפש רוח חיה דנפש. זה מתי? כשנעשה זיווג על מדרגת חיה. וכן כשיצא אורה היחידה בכלי דקטר, אין בה אלא נפש שלה. כן לה אלא כלי אחד. אז אם יש לה רק כלי אחד, אז היא מקבלת רק נפש. כי זו פעם ראשונה שיצא. ואז יורדת חיה לכלי דחוכמה. ועם הרוח, זה נשמה. עם הנשמה זה רוח, ועם חיה זה נפש. שורש החיה שנשאר בכתר נעשה לרוח דחיה, ושורש לנשמה שנשאר בכתר נעשה לנשמה זה נשמה וכולי על דרך זה. ואין להקשות. הרי בחלק ג' פרק י' ב' עוד ז' אומר הרב, שור חוזר העולם והקודים ומלביש את אור הישר, משווה כל הכלים בקומה שווה, וכל אחד ואחד קומתו שווה עד הכתר. שהרי אותה מלכות דור חוזר שנתחברה עם הכתר, ונעשתה לקומת כתר, עברה דרך חוכמה ונקבעו בה, ונקבעה בה, אם כך. השיגה גם חוכמה על ידה את קומת כתר, וכן בינה, דור ישר השיגה קומת כתר. וכן יסוד ומלכות דור חוזר, שנעשו לחוכמה וכתר, הם עברו דרכה, והניחו שורשם בה. ועל דרך זה כל ספירה וספירה דור ישר השיגה קומת כתר, מחמת מלכות דור חוזר שנתחברה בכתר, כך אומר שם. אז היא עברה בהכרח בתוכם ונקבעו בה. הוא מדבר על מה שקרה כאן, אומר כשירד אור ישר מלמעלה, אז כשיצא רק אור אחד, אז יצא רק נפש בכתר. כשיצא גם חוכמה, ובא להעיר לחוכמה הערה, אז החוכמה הזאת יוצאת רק בנפש, אבל היא צריכה לעבור, הנפש הזאת, דרך הכתר, ואז הנפש הייתה למעלה יורדת לחוכמה. אז אם היא יורדת לחוכמה, אז חוכמה מקבלת באור ישר את האור הראשון שלה. אז אם היא מקבלת את האור הראשון שלה, אז מצד החוכמה יש רק נפש לחוכמה. אבל יש כבר רוח לכתר. למי בכתר? היא מקבלת כבר שתי אורות. במצב השלישי, הבינה מקבלת נפש. אז היא מקבלת נפש לבינה, אבל יש כבר רוח לחוכמה. שיות לחוכמה מצד האור, טוב, נגיד, אני לא אספר את זה גם, זה באמת זירנפין, זה לא חוכמה, אבל
כן נגיד את זה, למה לא נגיד? תחשבו קצת יותר מורכב. כתר, כשאני אומר שכתר מקבל את האור, אז אני רוצה להשיג שכתר יקבל את כל הנפש שלו, את כל העשר בחינות. אז בקיצור, כל אור שעובר דרך הכתר, משאיר רושם שם. ככל שהרושם מתגדל, כך הוא מקבל את כל הבחינות שלו. אז יוצא שבכתר יהיה תשע בחינות, או אם לא היינו מדברים על, על הצמצום, בגלל שמלכות לא יכולה לקבל אור למטה, אז היינו אומרים שיש לו גם עשר ספירות. את כל נרן חי. ולחוכמה חסר אחד. ולבינה חסר שתיים, וכן הלאה. אבל אחר כך, על ידי האור חוזר, שהמלכות עושה זיווג דאור חוזר, אז כל אחד מקבל את ההשלמה שלו. שכתר, שהיה לו תשע, מקבל השלמה, ואור חוזר על ידי כתר. וחוכמה שעל השמונה מקבלת השלמה על ידי אור חוזר. הוא אומר, ככה היה באור חוזר. אז על זה הוא שואל, למה אתה אומר שכל אחד יש לו רק משהו חלקי? הרי כולם יהיו בסוף כתר בגלל האור חוזר. הרי ככה למדנו באות בחלק ג' אומר, עונה על זה תשובה. והעניין הוא, כי יוצאים כאן כתר חוכמה בינה תפארת מלכות באורך, וכתר חוכמה בינה תפארת מלכות בעובי. יש הפרש גדול, אומר בחלק ג' בין עשר ספירות שקומתן שווה לעשר ספירות שזו למעלה מזו. עשר ספירות שקומתן שווה זה אומר שיוצאות מזיווג דרכה אחת. למשל בגלגלת, כולם כתר. באב, כולם חוכמה. אז אם רוצים מזיווג דרכה באותה גובה קומה, אז אני מתייחס לכולם לעשר ספירות שקומתן שווה. אז כולן נחשבות לספירה אחת. אבל עשר ספירות שיוצאות בזיווג דעקה, שזו זיווג דעקה שונה, למה? בגלל הזדקרות המסך. על סדר המדרגה, מדלת לג' לב' לא' וכן הלאה, עד לשורש. אז בכל אחת מהן יש עשר ספירות באורך ועשר ספירות באובי בקומה שווה. מה את השאלה על מה אתה מדבר? אם אתה מדבר על עשר ספירות בזיווג שונה, אז זה למעלה מזה. בואו נראה את זה רגע. מה? כן, זה טוב. אז הנה פה באמת אפשר לראות את זה יותר טוב. רגע נפתח את זה בצורה יותר טובה. אז אומר, במצב הטעמים יצא נפש לנפש, אחר כך כשיצאה נקודה ראשונה, אז התפארת, שזה בעצם הכלי דחוכמה, הוא קיבל נפש לנפש. אבל אז במלכות התווסף כבר הרוח דנפש ונפש דרוח. למה נפש דרוח? מכיוון שעכשיו יש לו כבר שתי אורות. אז הוא מקבל עוד בחינה. ואנחנו רואים שכשמגיעים לנקודה הרביעית, אז מצד הנפש יש לו כבר יחידה. אבל לכתר, לנקודה האחרונה, יש רק נפש. די יחידה. אנחנו רואים שיש לו את כל הבחינות, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, כולם די נפש. טוב, זה כתוב פה קצת... אני אסביר לכם את זה שיהיה ברור. בוא נגיד כך.
כשבן אדם פוגש משהו פעם ראשונה, אז כשהוא פוגש משהו פעם ראשונה, אז הוא מבין את הדבר באופן כללי. כשהוא מוריד את זה לפירוט יותר גדול, אז הכלל שהוא הבין, הוא מבין את הכלל יותר טוב. למה? כי הוא מבין אותו גם דרך הפרט הזה שהוא ראה בו. למשל, הוא מסתכל על בן אדם, רואה את ראובן. אומר ראובן, אני מכיר אותו, יודע באופן כללי, זה ראובן, קוראים לו ראובן, אני לא יודע עליו עוד כלום. ראובן, עכשיו יושב איתו לאכול. ראובן יושב איתו לאכול. אז כשראובן יושב איתו לאכול, אז הוא רואה את ראובן גם כשהוא אוכל. אז הוא יודע על ראובן עוד משהו. מי זה ראובן? הכתר שלו. אז על ראובן הוא יודע עוד משהו. זה נכון שהוא יודע גם על האכילה. עכשיו, בתוך האכילה, הוא רואה עכשיו עוד פרטים. עכשיו הוא רואה בתוך האכילה גם איך הוא מברך. אז הוא מכיר את ראובן גם איך הוא מברך באכילה, גם איך הוא אוכל, והוא גם מכיר את ראובן יותר, כי בראובן הוא רואה כבר שתי פרטים. באכילה עצמה הוא רואה רק אכילה וברכה, אבל בראובן הוא רואה את הכלל של ראובן, את האכילה של ראובן, את הברכה של ראובן. אחר כך הם נוסעים באוטו, חזרה לבית המדרש ללמוד אחרי ששימו לאכול. אז הוא רואה את ראובן גם איך הוא נוסע. אז אם הוא רואה את ראובן גם איך הוא נוסע, אז הוא יודע על ראובן עוד משהו. אז הוא יודע כבר את ראובן בכללות שקוראים לו ראובן, והוא יודע איך ראובן אוכל, איך ראובן מברך, ואיך ראובן נוהג. אז הוא רואה את כל הדברים האלה, ראובן הוא כבר ידיעה או כלל יותר מורכב. אז על ראובן הוא יודע יותר פרטים. אבל על האכילה של ראובן, הוא יודע רק את זה שהוא אוכל, ואם הייתי רוצה עוד לפרט, הייתי מפרט את הדברים, את התנועה של ראובן, כי איך שהוא נוהג ראובן, זה גם מלמד אותו על התנועה שלו בתוך האכילה. אז הוא לומד על ראובן כל פעם יותר ויותר פרטים, וכל פרט כזה הולך ומתגדל. אז הוא מכיר את ראובן איך הוא זז כשהוא אוכל, אבל אחר כך הוא רואה את סוג התנועה שלו. וכן הרי ככה הוא הולך ומתקדם ומכיר את ראובן יותר, מכיר את האכילה שלו יותר, מכיר את הברכות שלו יותר וכן הלאה. אז כל פעם כשאתה מכיר עוד פרטים, שהם לא פרטים סתם נוספים כמו בדוגמה שנתתי, כי אנחנו לא מכירים את הפרטים האלה מספיק, אלא עוד פרטים שהם מרכיבים את ראובן הכללי מצד אחד, וכל פרט מוסיף לפרט שהבא אחריו. זה נקרא הופכיות כלים ואורות, כדי להראות את התפשטות האורות למדרגה. בעצם, אומר לנו כך, אם ניקח את זה עכשיו ונעזוב את כל הפרטים, ונאמר שכשיש כתר, רק כלי דה כתר, אז מגיע אור הנפש לכלי דה כתר. כשיש לנו עוד כלי, כלי דה חוכמה, אז יש לנו בכתר, שהוא היה הכלי הראשון, אז החוכמה עוברת דרכו. האור שהחוכמה צריכה לקבל עובר דרכו. אז אם האור שהחוכמה עובר דרכו, אז מה יהיה לחוכמה עכשיו? נפש, כי זה פעם ראשונה שמגיע לחוכמה אור. ומה יהיה לכתר? מה יהיה לכתר במצב הזה? יהיה כבר רוח. נפש רוח יהיה. בואו נראה את זה מציאו. למה אנחנו צריכים את כל זה? כדי להראות איך מתפשטים האורות בכלים. כי למה אנחנו רוצים להגיע? אנחנו רוצים להגיע לכך שיש את ההתפשטות של האורות למדרגה, ואחרי ההתפשטות של האורות למדרגה, אנחנו נצטרך לראות איך הם מסתלקים מהמדרגה. כי אנחנו צריכים, כדי שיהיה כלי, התפשטות אורות והסתלקותם. אז עכשיו הוא מדבר איתנו רק על התפשטות האורות. ומכיוון שיש לנו בנקודות, כל נקודה זה כלי מיוחד,
אז הוא מראה לנו את ההתפשטות של האורות בנקודות, ולאט לאט גם מסתלקים האורות האלה. אז כשהסתלקו האורות, אז נראה מה קרה לכלים. זה מה שאנחנו רוצים ללמוד. אני רואה שזה לא שלם עוד. אנחנו נמשיך הלאה ואומר ככה. אנחנו כבר מאוחר לנו. אוקיי. אנחנו נעצור כאן ונעשה סיכום. הסיכום. מה למדנו היום? היום התקדמנו לעוד שלב. עוד שלב הכוונה היא שעכשיו יוצא הזיווג שגורם להתפשטות אור נוספת במדרגה. כל פעם כשיש זיווג דעקה, כל פעם כשיש מחשבה נוספת, מתפשט עוד אור. במצב הנקודות, יש עוד פעם זיווג דעקה. מי הזיווג דעקה? מתפשט עוד אור למדרגה, עדיין יש עוד ידיעה או עוד סוג של הרגשה. ואנחנו רוצים לראות שהאורות התפשטו לתוך הכלים. הרי התפשטו אורות לתוך הכלים בגלגלת. אז כשהתפשטו הטעמים לגלגלת, במצב הטעמים, אז היה לנו רק כלי אחד. אז הכלי הזה האחד קיבל אורות. מה הוא קיבל? את כל הנחה חי דנפש. מצד אור היחידה, כי הכל זה יחידה בגלגלת, אבל הוא קיבל את כל הנחה חי דנפש. בתוכו, בתוך המדרגה הזאת, אני אצייר את זה. אני חושב שיהיה יותר קל שתבינו בציור. בואו נראה איך אנחנו נבין זה. אז הוא אומר לנו כך. אני רק מאוד מאוד מבקש, כשאני מצייר אני מפחד כל פעם מחדש. שלא תשארו עם הציור בראש. תבינו את המשהו הנפשי, את המשהו הרוחני. תנסו להבין שזה דברים רוחניים שאנחנו מציירים, רק כדי לתת קצת המחשה, אבל זה לא הציור עצמו. אוקיי, אמרתי. אז יש לנו בהתחלה טעמים. מה קורה בכלי של הטעמים? אז יוצא כלי אחד. אז איזה כלי יש לנו? יש לנו כלי שהוא הכלי של הטעמים. מה הוא מקבל? מקבל נחל חי דנפש. אבל בתוך הכלי של הטעמים, בלי שאנחנו רואים אותו, יש בתוכו עוד כלים. איזה עוד כלים? יש פה גם עוד כלי כזה. ויש לו עוד כלי בתוכו. ועוד כלי. ועוד כלי. עכשיו, בכלי הזה, הכללי, יש לו נרנחי דנפש. רגע, זה לא טוב. יש לו נרנחי דנפש. אבל בכלי השני, מה יש לו? הכלי השני הוא כלי של חוכמה, אז יש לו בחינת רוח, לא נפש. פה כל זה, זה נפש. אז יש לו נרן חי דנפש. מצד הרוח שעוד לא יצא, אבל הוא נכלל בתוך הטעמים, יש לו נפש
רוח, נשמה, חיה. וכן הלאה כולם. זאת אומרת, לכלי, לא של הטעמים שהוא נקרא כלי דה כתר. בכלי דה כתר יש לו את כל הנחי דה נפש, כי התפשט כל האור למדרגה. אבל עכשיו המסך שהיה פה, בגלל הביטוש, הוא עלה לפה. אם המסך עלה לפה, יותר טוב נגיד לפה. אז יש לנו רק את הכלי הירוק. מי זה הכלי הירוק? אני ציירתי פה ב... זה צריך להיות הכל ירוק, כן? אז הכלי הירוק הזה, יש לו כבר נרל חי דה נפש. אבל עכשיו, נרל חי דה רוח. אבל עכשיו מה הוא יקבל? אם היה לו כבר נרל חי דה רוח, עכשיו הוא עצמו יש בתוכו גם כלים. איזה כלים יש בתוכו? יש בו את הכלי הזה. ואיזה כלי אחר כך היה הכלי הזה. והכלי הזה. אז הכלי הזה, זה היה צריך להיות ירוק, אני רואה שזה יבלבל אותנו. אז הירוק, שקיבל נפש רוח נשמה חיה, פה בפנים, שעוד לא היה ברור. אז מה הוא יקבל פה? עכשיו הוא יקבל פה נפש רוח נשמה חיה ויחידה. זאת אומרת, במצב הזה כבר יש לי נרן חי דה רוח. אבל מצד הנשמה, זה נרן חי דה רוח. מצד הנשמה מה יהיה לו? הנשמה זה התחלת. אז נשמה, פה בנשמה היה לו רק נפש רוח נשמה. אז מה יהיה לו פה עכשיו? נפש רוח נשמה חיה דה נשמה. וככה אנחנו הולכים ומתקדמים בנקודות, ויוצאת עוד נקודה אחר כך. אז כשיוצאת עוד נקודה, אז המסך עלה עוד מדרגה. אז עכשיו יוצא רק הכלי השלישי של הבינה עצמה. בגלל שהנשמה יצאה פה, נפש רוח נשמה חיה, אז פה היא תצא גם עם יחידה, מצד הנשמה. אז פה כבר יהיה נרן חי דה נשמה. וככה מתקדמים. במצב הזה, למשל, מה יהיה לנפש? מה דעתכם? מה יהיה לבחינת הכתר הזה שקראתי לו נפש, שקיבל הכתר הזה? מה יהיה לו? יהיה לו מקיף. למה? כי כל נרן חי יסתלקו. כי זה האור שהתפשט למדרגה, הוא התפשט בצורה שלמה. אז כשהוא התפשט בצורה שלמה, אז עכשיו הוא יסתלק מהמדרגה כשיוצא הנקודה הראשונה. וכל האור הזה שיסתלק מהמדרגה, אז עכשיו הוא יצטרך לקבל אור, הכלי הזה. איזה כלי, איזה אור הוא יקבל? אור מקיף, מקיף אחד. ובמצב הזה, הוא, הכלי הזה, יקבל כבר שתי מקיפים. במצב של הנקודה הזאת שתצא פה, אז הוא יקבל כבר להיות כלי. למה הוא יקבל להיות כלי? כי היה כבר הסתלקות של בית המקיפים. זאת אומרת, יש לנו פה עכשיו כלים. יש לנו את הכלי של הטעמים, כלי של הנקודה הראשונה, נקודה שנייה, נקודה שלישית, ונקודה רביעית. במצב הראשון, בטעמים, יש לטעמים האלה נרחי דה נפש. במצב אחד, זה מצב אחד. איך אני אכתוב לכם את זה? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. במצב אחד,
נרן חי דה נפש. במצב שתיים, מה יש לו? יש לו מקיף אחד. במצב שלוש, יש לו מקיף שני. במצב ארבע, הוא נהיה כלי. זה במצב ארבע, למה? כי היה לו כבר נרן חי דה נפש בטעמים. במצב של הנקודה הראשונה, הכלי הזה כבר קיבל מקיף אחד. כי מה זאת אומרת? אם יצא נקודה ראשונה, זאת אומרת שהוא יזדקח מהמדרגה. אז אם הוא יזדקח מהמדרגה, יסתלק ממנו אור. אז נהיה לו מקיף אחד. לאחר מכן, יצא נקודה שנייה, אז הוא מקבל מקיף שני. כשיצא נקודה שלישית, אז יסתלק גם המקיף השני. אז הוא עבר כבר את התהליך, הטעמים, הכלי של הטעמים, עבר את התהליך של התפשטות האור והסתלקותו, ו... הערת בית מקיפים, העירו לו והסתלקו. אז בנקודה הרביעית הוא כבר נהיה כלי. הנקודה הזאת היא בהתחלה במצב אחד, מה היה לה? רק נפש רוח נשמה חיה. היא אפילו עוד לא קיבלה את כל הפנימיים שלה. במצב שתיים, היא במצב שתיים, כל זה שייך לזה. הנקודה השנייה, שזה בעצם הכלי, שיקרא לו כלי דה חוכמה, או כלי דה זירנפין, הוא יעבור תהליך שבנקודה השנייה הוא יקבל את הנרן חי דה נפש שלו. במצב אחד, הכלי הזה עכשיו אנחנו מדברים. במצב אחד, מה יש לו? יש לו נפש, רוח, נשמה, חיה. במצב שתיים, יש לו נרן חי. במצב שלוש, יש לו מקיף אחד. במצב ארבע, מקיף שתיים. במצב חמש, זה המצב הזה, מה יש לו? מה יש לו? מה? כלי. פה הוא יהיה כלי במצב חמש. עכשיו נגיד לנקודה השנייה. לנקודה השנייה. במצב אחד מה יש לה? נפש רוח נשמה. במצב שתיים מה יש לה? נפש רוח נשמה חיה. במצב שלוש יש לה? נפש רוח נשמה חיה יחידה. במצב ארבע יש לה? מקיף אחד. במצב חמש יש לה מקיף שתיים. אין יותר מחמישה מצבים. יש רק חמישה מצבים. יש רק חמישה מצבים, אז יש רק מקיף שתיים. אז היא לא יכולה להיות כלי. לכן מי נהיה כלי? רק זירנפין ומלכות נהיו כלי. רק מלכות וזירנפין נהיו כלי. כי הם עברו את התהליך של חמישה פנימים ובית מקיפים שהסתלקו. אז רק הם עוברים את התהליך הזה. בית הטעמים והנקודה הראשונה. הנקודה השנייה שהיא בינה. אבל השלישית... שהיא חוכמה. והרביעית, הנקודה הרביעית, שזה המצב החמישי, שהיא כתר, כל אלה לא נהיו כלי. הם לא יכולים להיות כלי. לכאורה אמרת לי שנוצרו לי אחרי 10 כלים, אבל הוא אומר, לא, לא נוצרו 10 כלים. אלא, הכלים האלה נוצרים לך רק כשיש לך פנימי ומקיף. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים בציור שואלים מה קורה לכלים שכבר אינם כל פעם, הם מתחת למסך, הם אלה שהופכים להיות כלים כי הם לא מקבלים הערה. איך זה מתבטא מבחינה נפשית שיש לנו חלקיות לעומת כלי שלם? אז זה שאלות קשות להבין את הרעיון. אבל בעצם על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על יצירת השתוקקות של קדושה. כשאתה עובר חוויה של קדושה,
אתה צריך לראות כמה החוויה של הקדושה אצלך מפורטת. אם זו חוויה כללית, אז זה עדיין לא מאיר לך ממש. אתה צריך לעבור פירוט בקדושה. זה לא מספיק שההערה שיש לך בקדושה, היא באה בפעם אחת באיזו הבלכה, היה איזשהו חווית במשהו, ואתה מתחיל לעשות מזה כבר ידיעות. אין לך עוד כלי לזה, אתה, אחר כך זה מסתלג, ואתה לא מרגיש שאתה רוצה את זה עוד פעם. תשימו לב למשל כשאנחנו לומדים, ואז בן אדם מתאמץ ללמוד, ושואל שאלות, ורואה את הפרטים בלימוד, הוא זוכר יותר. מאשר הוא ראה את זה, שמע פעם אחת, וזה הסתלק ממנו. זה לא מספיק כדי שיווצר כלי. עכשיו, מה כל הפרטים האלה בתוך הנפש, זה אנחנו לא יכולים להסביר פה, זה מאוד מורכב. גם אין לנו פה את כל הפרטים האלה. רק דבר אחד להבין בעניין הזה, ש... אנחנו נראה את זה בהמשך, החוויה הבאה שנוצרת לנו, היא מייצרת לנו את האפשרות שהחוויה הקודמת שלנו תהפוך להיות השתוקקות. זאת אומרת, כשאני מקבל חוויה חלקית, מאותו דבר שהיה לי קודם, זה מעורר לי את החוויה הקודמת להרגיש כמה היא חסרה לי. אם לא עברתי את החוויה הבאה, תכף נראה את זה בפרצוף אב, זה מקיש לי על החוויה הקודמת שלי. ולכן, גם אם עוברים חוויה דומה, ואפילו יותר קטנה, היא מעוררת לי ביקוש לחוויות קודמות. למשל, אנחנו אומרים, כשהיה לנו בית מקדש, הקרבנו קורבנות. ובקורבנות האלה הייתה עבודה עצומה של השראת שכינה. ועכשיו אין לנו את זה. ואנחנו רק לומדים את זה. כשאתה רק לומד את זה, זה מעורר לך את ההשתוקקות לבנות את בית המקדש, כדי שזה תוכל לעשות את העבודה הזאת. מי שזה מעורר בו, אז הלימוד מעורר לו את זה. כמה פעמים אתה אומר, בוא נדבר על מה עשינו בטיול ההוא, בעצם הדיבור מתעורר לך חשק על מה היה. אבל דיבור או הסתכלות על תמונה, זה לא הטיול, נכון? אבל זה מעורר ומייצר השתוקקות לטיול. אותו דבר זה קורה פה. אין לנו פרטים מספיק לזה, אבל כשנפגוש בדברים בחיים, בעניינים נפשיים, אז נחזור לפה, ואז נראה את הפרטים האלה. זה לא סתם פרטים, יש פה פרטים. אני... דיברנו עליהם פעם, איך בודקים דברים, שרואים את, בהתחלה את הדבר הכללי, רואים איזה חומרים מורכב, מה היחסים ביניהם, את ההשלכות הקרובות, את ההשלכות הרחוקות, ורק אז מבינים את הדבר התתומו. אז זה בא מהמקום פה. שאלות חזרה. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה ההבדל העקרוני בין יסוד לשאר הספירות דזעיר אנפין? שאלה שנייה. כשיוצאת פעם הראשונה הבינה, מה היא מקבלת? ומה מקבל זעיר אנפין ומלכות במצב זה? שאלה הבאה, כשיוצאת פעם הראשונה החוכמה, מה מקבלים? הבינה, זעיר אנפין והמלכות במצב זה. כשיוצא הכתר, מה מקבלים כל הבחינות הקודמות לה? שאלה הבאה, מדוע רק זעיר אנפין ומלכות לאחר
הזדקחות, כל גלגלתא נהפכים להיות כלים, ובינה, חוכמה וכתר אינם כלים שלמים. עד כאן היום, תודה.